כהיסטוריונית, ברור לי שליהודים יש תפיסה אחת ולערבים יש תפיסה אחרת. יש כאן לדעתי גם התנגשות של תרבויות ותפיסה של מה זה בעלות על הקרקע. בשביל כל המרחב הערבי המוסלמי, אנחנו יכולים אולי מקסימום להיות כאן אורחים, אבל אין שאלה שהם בעלי הבית, כי הם חיים כאן. זה שהם גזלו את האדמות או התיישבו עליהם כאדמות הפקר, זה לא מעניין אותם. בשבילנו היהודים אנחנו רוצים לקנות, כמו אברהם אבינו, את הקרקע. אנחנו לא גוזלים אותה, אנחנו קונים אותה, ואנחנו מתיישבים ומקיימים את מצוות יישוב ארץ ישראל בפועל. שמי סמדר פלאו, אני בת למשפחת ברנשטיין. בשנת 1800 הגיעו ראשוני בני משפחת ברנשטיין לארץ ישראל. הגיעו שניים, אסב רבי חיים שמעון ברנשטיין ונכדו. הם התיישבו בצפת, וכך החלה שושלת משפחת ברנשטיין בארץ ישראל. אחד הנינים של אותו רב שעלה ארצה מאוסטריה, שמו היה חיים ברנשטיין, והוא היה אביו של סבי. הוא היה אדם עמיד מאוד, היה לו עסק טקסטיל מצליח, אלא הוא האמין שהוא צריך ליצור בארץ ולעבוד את האדמה במו ידיו. וכך בשנת 1900 הוא החליט למכור את העסק המצליח שלו, למכור את הבית המרווח והגדול שהיה לו בצפת, להחליף את השטריימל והקפוטה בג'לביה ובתרבוש, ולהתחיל עם בני משפחתו חיים חדשים בארץ ישראל כעובד אדמה. איזו אדמה? אדמה שהוא ועוד כמה בעלי חזון, כמה אנשים בעלי חזון כמוהו מצפת, רכשו ברמת הגולן. הסבתא שלי נולדה בירושלים, אבל זה סיפור רומנטי, כי הסבתא שלי הייתה נשואה קודם לבעל מכה. היא ברכה אל הסבא שלי, כי היא התאהבה בו כשהיא הייתה ילדה. הוא דווקא קשור לארי הקדוש, כי הם הרבה מאוד שנים, דורות על דורות בצפת. רבי יצחק לורי, האשכנזי, נכון? האשכנזי. האבא של יונה קראו לו רבי חיים יואל, וליונה קראו יונה בן רבי חיים יואל, אוקיי? וקראו להם האשכנזים. הם היו אחת מ10 המשפחות שהחליטו ללכת להתיישב בגולן. קוראים לי דינה לבל. אני בעצם, לפני נישואיי קראו לי דינה פורט, ולפני זה קראו לנו פורטר. והסיפור התחיל כנראה על האגדות הדנייפר בעיר טרנסלב. משה פורטר, שהוא הסבא רבא שלי, הגיע לשם עם אשתו רחל, והיו לו כבר עד 5 ילדים. היה דתי, חזן וכנר. והוא הגיע כנראה לשם בגלל הפעילות הציונית. הוא היה מאוד פעיל בהקמת חובבי ציון ביאקי טרנסלב. הוא היה בין 10 המתיישבים הראשונים שעלו לכיוון הגולן. שמי יצחק רוזנברג, אני, אמא שלי שמה הרצליה רוזנברג, לבית מיירסון. סבא שלי בא ב-1902 וסבתא שלי הצטרפה אליו ב-1904 אחרי הפרעות שהיו באוקראינה והגיעו עד להומל, לעיר שהם גרו. מיירסון זו אחת המשפחות שעלתה מאוקראינה, מהומל, להתיישב בבתיך. הם
שבאו בראשית המאה ה-16, כבשו את הארץ וכבשו את סוריה יחד איתה וחלק מסביב וגם את מצרים, כי המלחמה שלהם הייתה עם השושלת שאז שלטה במצרים, הממלוקים. האימפריה העותמנית מחולקת למחוזות, לפרובינציות, והיא מחולקת בצורה אדמיניסטרטיבית. זאת אומרת, אין מדינות בתוך האימפריה. יש רק אימפריה אחת, והמרכז הוא באיסטנבול. רמת הגולן הייתה אזור מאוד לא מרכזי, אפשר להגיד. אזור שאפילו נשכח לגבי יתר המחוזות בארץ ישראל, נגיד. הבדואים מעצם טבעם כנודדים, שמחפשים פרנסה, שמחפשים אוכל, שלא ממושמעים, לא מצייתים למדינה, לא חשוב איזה מדינה, הם היו בקונפליקט עם כל מי שישב על הקרקע. הם פושטים על כפרים, לוקחים את היבולים שלהם. הטורקמנים הגיעו כבר בימי הביניים, לפני מאות שנים, לאזור הזה של טורקיה וגם סוריה. מעטים מהם גם בגולן, גם הם שבטים. הטורקמנים כמו הבדואים, רק שהם מדברים עוד טורקית, איזשהו דיאלקט טורקי שלהם. אבל הם במאה ה-19 לאט לאט מתיישבים על הקרקע והופכים להיות, מקימים כפרים. צמחו בימי הביניים. הדרוזים בגולן הגיעו בעצם מלבנון. הם התפשטו דרומה והתפשטו גם לתוך הגולן. באותה תקופה הם גם התיישבו במה שקוראים היום הר הדרוזים, כולל החורן, שהפך להיות מרכז דרוזי חשוב. בגלל שהדת הדרוזית יצאה מהאסלאם והדרוזים עצמם בחרו להם דרך אחרת, בגלל העובדה הזאת שהם כבר לא בתוך הדת המוסלמית, הם מצאו את עצמם רדופים כל הזמן, לכן חיפשו מקומות גבוהים כדי להתחבא שם. הם היו מאוד עצמאיים ברוחם, גם מרדו בניסיונות, הם התנגדו לניסיונות כאילו של השלטון, לא חשוב איזה שלטון. בגולן היה ריכוז לא קטן של צ'רקסים, קונטרה, ועוד יישובים שלהם, הם התיישבו שם, בעזרה מן הממשלה העותומנית. צ'רקסים באו מהקווקז, והצ'רקסים עמדו בפני ההתפשטות הרוסית באזור הזה, באמצע המאה ה-19. הצ'רקסים כמוסלמים וכשונים מבחינה אתנית, הם לא היו רצויים אצל האימפריה הרוסית. ואז הצ'רקסים חיפשו ומצאו מקלט אצל האוטומנים. ומה פעל אצל האוטומנים? קודם כל סולידריות מוסלמית, פליטים, כן? מהאויב הרוסי הזה, שהיה גם אויב של האוטומנים בסופו של דבר. והאוטומנים יכלו להשתמש בהם עוד פעם כיסוד, אנשים שיכולים לשבת על הקרקע, לגדל כל מיני גידולים חקלאיים, להעשיר את קופת המדינה במיסים ולעמוד בפני הבדואים, להיות עוד מחסום
לפני הנומדים האלה. האימפריה העות'מאנית בהתחלה היא הייתה מדינה מסורתית, כן? שהקפידה לשמור על הכללים והחוקים המוסלמיים. ובמדינה המוסלמית היה הבדל בין מי שהוא מוסלמי, הוא היה אזרח מדרגה ראשונה. במאה ה-19 יש שינוי כדי ליצור מצב שבאמת יהיו נאמנים לסולטן. העות'מאנים נתנו לכל האוכלוסייה שלהם, המקומית כמובן, שוויון, זכויות שוות. לפעמים זה על הנייר, אני לא מדבר על זה. סר לורנס אוליפנט, אנגלי מחסידי אומות העולם ומבשר שיבת ציון הנלהב מבין הנוצרים, התנבא כי ארץ הבשן והגלעד רחבת הידיים עשויה לשמש מרכז מתאים ליצירת חבל אוטונומי של עולים יהודים מארצות הגולן. בתמיכתו הישירה של סר לורנס נולדה על ידי אנשי צפת בשנת 1887 אגודה להתיישבות מעבר לכנרת על אדמות הכפר ביר השקום, שנקראה בית יהודה, ולאחר מכן שינתה את שמה לבני יהודה. ידיעות ראשונות על הכוונה להתיישב בבני יהודה מגיעות אלינו משנת תף ריש מ"ו, בה מודיע עיתון הצבי מצפת, מושבה חדשה עומדת להיווסד מילידי ארץ זו, תחת דגל הרעיון לעבודת אדמה, וישלחו צירים לבקר ולטור אחר כברת ארץ ויבואו עד ארץ הגולן בבשן. מספר אנשים אשר קנו את האדמה בגולן, 35 בתי אב ו-160 נפש. שטח הנחלה בערך 300 פדן. האינטרס העות'מאני היה ליישב את הגולן, היה להגדיל את הייצור החקלאי, לקבל יותר מיסים וכולי וכולי, בהחלט. יחד עם זה אצלם כל ההתייחסות ליהודים הייתה שונה מזאת שהם היה להם לגבי הפליטים המוסלמים. כי אצל מוסלמים אין בעיה כזאת של הנתינות הזרה, השפעה הזרה. מהיהודים הם חששו קצת, ולכן באמת לא נתקלו בקשיים כשבאו המתיישבים היהודים האלה. הבעלות הסופית על האדמה הייתה של המדינה. המדינה שמרה את הבעלות הזאת בידיה. קראו לאדמות האלה אדמות מירי, אדמות של המדינה, של המירי, זאת אומרת של הסולטן. המדינה בסך הכל נתנה לאדם הזה שהחזיק בקרקע זכויות רבות. הוא יכול להוריש את האדמה, הוא יכול להעביר אותה למישהו אחר. איך זה נעשה? זה כאמור במשרדי הממשלה, והוא מקבל את הקושן, שזה בעצם תעודת הבעלות שלו על האדמה, ומי שיש לו קושן, פירוש הדבר שהוא בעל האדמה. הם קנו קודם אדמות במקום אחר, וזה לא הסתדר הרישום, ולאחר מכן קנו בביר אשגום, שזה כלל את אדמות הרמה למעלה, איפה שיושבת היום בני יהודה החדשה. היה לנו צטלה, בכתב יד עברי יפהפה שאמר, וזאת לעדות כי רבי יונה בן חיים יואל אשכנזי יש לו חלקה בחלקה המשותפת. בעצם ברמת הגולן היו להם כ-14,000 דונם.
קנו שני שליש מאדמות הכפר. משפחת ברנשטיין מנתה 9 אנשים. ההורים, האב חיים ברנשטיין, אשתו רייסל פרומה ו7 ילדים. כשהילד השביעי, הילד הצעיר ביותר, נולד כבר בבני יהודה. ומכיוון שחיים ברנשטיין היה סוחר מצליח והיה לו קשר עם ערביי ישראל על כל שכבותיהם, הוא נבחר לשמש מוכתר וראש לכל המתיישבים בבני יהודה. ובשנת 1900 עלו המתיישבים על הקרקע, הם התחילו לעבוד את האדמה, ולא קלה את העבודה לאותם מתיישבים שכל חייהם הם עסקו או במסחר או היו תלמידים שלמדו בבית מדרש. כל אחת מהמשפחות לקחה על עצמה ללמוד משהו שיהיה לתועלת הקהילה, וסבי למד נפחות, והיה הראשון שחרש את אדמת רמת הגולן. ואדמת הגולן לא הייתה נדיבה איתם באותה תקופה, ומעט הפרות שהיו לו, הם היו בעצם הבסיס הכלכלי של המשפחה. הם היו עניים מרודים, ובקושי בקושי חיו. הדבר הכי בעייתי עבורם היה חינוך הילדים. המלמד נרצח בדרכו לבני יהודה בתחילת המאה, ומאז בעצם לא הייתה להם אפשרות לתת חינוך, כי אנשים פחדו לבוא. בחוסר רצון מוחלט, אבל עזב כדי שהוא יוכל לתת לילדיו חינוך יהודי. האזור היה מוקף בכפר ערבי עוין, ומרוחק ומבודד מיישובים יהודיים אחרים. וכאן הם היו צריכים להתמודד עם תנאים פיזיים קשים, עם עבודה קשה שהם לא הורגלו אליה, עם מחלות, עם בידוד, ולאט לאט הם נפלו ברוחם ובגופם, והם החליטו שהם לא מסוגלים להישאר יותר ועזבו בחזרה לצפת. המשפחה היחידה שלא ויתרה, שהחליטה שהיא נשארת בבני יהודה ולא זזה מהמקום, הייתה משפחת ברנשטיין. ואז חיים ברנשטיין, אבי המשפחה, חלה. המחלה הכריעה אותו, הוא נפטר ונקבר בטבריה. גם לאחר שאבי המשפחה נפטר, האלמנה רייזל פרומה עם ילדיה לא עזבו את בני יהודה. הם נשארו במשק החקלאי, היא וארבעת ילדיה הצעירים, והמשיכו בעבודת החקלאות במקום. ואז בשנת 1914 החלה מלחמת העולם הראשונה, והיישוב היהודי סבל מהרדיפות של הטורקים ששלטו אז בארץ. שני בנים נוספים של משפחת ברנשטיין נאלצו לעזוב את הבית, את המשק בבני יהודה, בגלל המלחמה. הראשון היה שרגה פייבל, סבי. הוא ירד למצרים לכמה שנים, וב-1918 הסתיימה מלחמת העולם הראשונה. שרגה, הסבא שלי, יכול היה לחזור הביתה ממצרים, הוא חזר למשק בבני יהודה, ועזר לאמו ולאחיו לשקם את המשק החקלאי. ובבני יהודה נשארו למעשה 3 אנשים בלבד. האם רייזל פרומה, ושני בניה, שרגה, סבי, והאח הצעיר אברהם. הם הצליחו להחזיק מעמד משפחת ברנשטיין במשך 20 שנה, אבל אז הם הוכרעו על ידי רוצח מוסת ונתעב בין הכפר הערבי השכן, שיום אחד פרץ לבית המשפחה, רצח בדם קר את האימא, את רייזל פרומה, ואת הבן הצעיר, את אברהם. הרוצח היה למעשה בן השייח של הכפר הערבי הסמוך, שהתייתם מאמו, והוא גודל וחונך על ידי רייזל פרומה ביחד עם בנה אברהם. הוא בעצם בא ורצח את האישה היהודיה שעזרה בגידולו. באותו זמן הבן השני של רייזל פרומה, שרגה, סבא שלי, לא היה בבית בזמן הרצח. הוא עבד בשדה עם אחד מהעובדים הערבים, עם רג'ה. אותו רג'ה ידע מה עומד להתחולל,
וכאשר הם שמעו מהבית את היריות, הוא סיפר לסבי, לשרגה, את כל הידוע לו, והוא העיץ בו לברוח לפני שהתפסו אותו ויהרגו גם אותו. הוא עזר לסבי, לשרגה, להתחבא, ואחר כך להימלט לטבריה, שם היה יישוב יהודי, ובכך למעשה הוא הציל את חייו. למעשה כך נהרגו אחרוני המתיישבים בבני יהודה, ולמעשה עד בא קץ על כל ההתיישבות היהודית ברמת הגולן עד לאחר מלחמת ששת הימים. לגבי זרים זה היה אסור, תקופה ממושכת מאוד במדינה העות'מאנית, עד המאה ה-19, שאז נתנו גם לזרים זכות לרכוש אדמות, בתנאי שישלמו מיסים, וזה מה שבאמת קרה, ובגלל זה יש לנו את רוטשילד וכל רכישות הקרקע הגדולות של היהודים, שהתחילו בסוף המאה ה-19. הם אספו כספים וקנו אדמות דרך הברון, דרך פריז. כנראה שהם עלו לארץ ב-1885. באותה שנה הם עלו לחורן, והרבה נפלו בדרך. היה אבא משה, אמא רחל, היה אברהם, הבכור, יצחק, בן ציון, שלמה, נחמה, וטוביה הצטרף. חורן. אני מבינה שהסיפור שם היה מאוד מאוד קשה. באו האירופאים והיו צריכים לחיות כמו המקומאים בחושת. בישלו בטאבונים, השן נכנס לנשים לעיניים והם קיבלו דלקות עיניים בצהובות. כשאחד הבנים של משה התעבר, הם נסו לדמשק כדי לקבל טיפול רפואי. והבעיה הכי גדולה שאני קראתי בספרות, והיה שהיו שם, הייתה שם מכת עכברים, שהם לא יכלו להשאיר אוכל בחוץ ולא בגדים, והם היו מטיילים עליהם אפילו בשינה. הרשויות העות'מאניות, שאז הם היו, הארץ הייתה בבעלותם, לא נתנו לאנשים שאפילו קנו קרקעות קושנים. הם ישבו שם בשנתיים, האדמה הייתה מאוד פוריה, והם הצליחו לשתול ולגדל, והיה אגרונום מטעם רוטשילד הגיע לשם, אבל הערבים השכנים לא אהבו את זה. עלו על השדות והתחילו לפלוש, ותוך יום האנשים היו צריכים לעזור, 24 שעות נשאר להם כדי להישאר ולסגור את העניינים בחורן, והם היו צריכים לעזור. סבא רבא שלי כתב בעברית צחה, נכתב לפינסקר, ובעצם זה לאוסישקין היה ולא לפינסקר. הוא מספר שהוא הלך מספר ימים עם המשפחה, היה להם זוג נעליים אחד, שמתחלקו בין כל בני המשפחה, כדי שמי שהיה צריך קיבל אותם. ובאותו מכתב הוא מספר שבתקופה הזאת נפטרה בת אחת שלו מחולרה. קצת יותר מאוחר, ב-1900, בן אחד התעבר, ובן אחד שאף פעם לא שמעתי עליו שום דבר במעבר הזה בין החורן ובין ראש פינה ואחר כך יבנאל, אני חושבת שנמאס לו, הוא התקשר עם המיסיון ועבר לאנגליה כנוצרי. כמובן שהמשפחה כנראה ישבה עליו שבעה, כי אף פעם לא דיברו עליו, הוא כאילו לא היה ילד מהמשפחה. בספר של קוסטיצקי כתוב שיצחק פורטר, זה הבן הבכור שלו, הלך איתם עם כינורות תחת בית צ'כיו, מחמר ומזמר.
כשמדברים על הגבולות בעיניים של החלוצים שהגיעו לכאן, וזה לא משנה אם זה חלוצים מאיזה סוג הם ובאיזו עלייה בדיוק, יש לנו אתגר גדול, כי אין לנו באמת מקורות ברורים שאומרים לנו בעיני האדם הזה והזה, ארץ ישראל מתחילה כאן ומסתיימת כאן. ולכן יותר מכל דבר אחר אנחנו למעשה יכולים להשתמש במעשים שלהם ולהגיד, לאור העובדה שכך הם עשו, מסתבר שהם ראו את הגבולות כך וכך. אבל ברור לחלוטין שכולם רצו לגור בארץ ישראל. כל מי שעולה מרוסיה או מזרח אירופה או מצפון אפריקה או ממקומות אחרים ועולה לארץ רוצה לגור בארץ ישראל. ואם הוא מחליט לגור בגולן או אם הוא מחליט לגור בחורן, זה אומר שמבחינתו, כמי שמגשים את החלום שלו לעלות לארץ, זו ארץ ישראל. אפשר לומר שההנחה שלהם הייתה הנחה הלכתית. היכן היא ארץ ישראל שבה אנו רוצים לגור? זו ארץ ישראל ההלכתית. והרי אנו יודעים שגבולות ההבטחה של ארץ ישראל הם, איך לומר, משתנים לפי ההבטחה, תלוי באיזה פסוקים התורה אנחנו קוראים, ומשתנים בהתאם לתקופה. אבל אנחנו יודעים ודאית שאם מזרח לירדן זה חלק מארץ ישראל, ארץ ישראל המזרחית, 2.5 השבטים, ראובן, גד וחצי המנשה. וגם אם לא, אנחנו לא בדיוק יודעים איזה חבלי ארץ נוכחיים, הנחלת 2.5 השבטים, ודאי הוא שלרוב השיטות, הגולן, מה שנקרא הבשן, הוא כן חלק מנחלת מנשה, אז מבחינתם אולי זה מה שמוביל אותם לומר גם התיישבות בבני יהודה או מקומות אחרים, זו ארץ ישראל. וזה בוודאי יכול להיות נכון, רק שאני חושב שצריך אולי לומר משהו נוסף הוא, שבמצב שהגבולות הם לא קשיחים, הם לא ברורים, וכשאנחנו לא באמת יודעים על המטר איפה נגמרים הגבולות ההלכתיים וההיסטוריים של ארץ ישראל המובטחת, תהה אשר תהה, אזי במידה רבה מה שיגווה את הגבולות של הארץ זה איפה שאני מתיישב. וכאן יש איזשהו היפוך מעניין. זאת אומרת, זה לא בוא נראה מה גבולות הארץ ובה נתיישב, אלא אנחנו נתיישב באזור שהוא פחות או יותר הארץ, וכך ייקבעו הגבולות של הארץ. סבא שלי היה נגר אומן, הוא התעסק בתבניות של יציקות. והוא רצה לעלות לארץ, הם היו ציונים, היו קבוצה של אנשים ציונים, שהם רצו לעלות לארץ ולעסוק בחקלאות. זו תמונה שהם הצטלמו עם בגדים מסורתיים, הם לא היו לבושים ככה, אבל אז בתקופה היה נהוג להצטלם בצורה הזאת. ושלחו את זה לרוסיה, למשפחה, להראות איך הם חיים בארץ הקודש. הם היו דתיים, הם בחרו להתיישב בבטחה שהייתה שייכת לבק שגר בדמשק, והם נסעו אליו לדמשק והוא רצה למכור להם את המקום, הם לא רצו לקנות את זה. הם חכרו את המקום לתשע שנים, כנראה בגלל החוקים שהיו עם בעלויות. והוא הבטיח להם הבטחות לבנות להם בתים ולתת להם זרעים לשנה הראשונה ולספק להם הרבה מאוד דברים שרוב ההבטחות האלה לא כל כך התקיימו. הוא נתן להם זכות לדוג באזור של שבתך וכך הם התגלגלו לשם. גם מתיישבים בבני יהודה הזכירו להם, אמרו להם שכדאי לגור גבוה יותר מהכנרת. באמת הם בהתחלה חיו שם, אבל זה היה רחוק מהשדות שלהם, אז הם ירדו וגרו ממש על שפת הכנרת, בצריפים קטנים שהבק סיפק להם, והם התעסקו בחקלאות, בפלחה, מה שנקרא היום, הם נתנו אקליפטוסים כדי לנסות לשאוב את המים מהביצות שהיו שם, הם עשו תעלות להעביר את המים לשדות שלהם, את האוכל הם היו מקבלים, היו נוסעים לטבריה להביא את האוכל, או שדייגים מטבריה היו מביאים אליהם את האוכל לבטחה, אבל הכנרת היא לא בדיוק שקטה תמיד, אז היו לפעמים תקופות שלא הגיע האוכל אליהם בזמן, ולא היה, לא היה להם אוכל זמין. גם המים שהיו שם באזור של שהם גרו, הזדעמו בעקבות המים הירדן שלפעמים היו עם בוץ, אז עליהם היו אחורים, אז לא היה להם מי שתייה, הם היו צריכים ללכת רחוק להביא את מי השתייה, וגם הם סבלו מחוסר מי שתייה. ושם הם גרו ומשם הם יצאו לאבד את השדות שלהם, נטעו אקליפטוסים, זרעו חיטה,
תפוחי אדמה, ירקות, וזה די הצליח הקטע הזה של החקלאות. רק הקדחת, בייחוד בחורף, אחרי שהביצות של הירדן והכנרת עלו, הייתה שם, היו שם יתושים עם הנופלס, עם קדחת, והם התחילו לחלות במחלה, וחוסר כוח האדם שנוצר בעקבות זה שהם היו חולים ונפטרו חלק, אז הזניחו את השדות, ואז כל היישוב הזה נכשל. לקחו אותם לטבריה, לרופאים בטבריה, אבל זה לא כל כך חזר. לסבא ולסבתא שלי היו ארבעה ילדים כשהם הגיעו למקום, שלושה מהם נפטרו בתוך יומיים, ובן אחד, משפחה חזרה לאוקראינה, לקחה אותו לסבא ולסבתא שלו, להורים של סבתא שלי, שגרו בהומל. הדבר המעניין הוא שההורים של סבתא שלי לא היו מוכנים להחזיר את הילד לארץ, כי הם פחדו שהוא יחלה ולא סמכו ככה על החיים בארץ, ורק ב-1910 החזירו אותו לארץ. סבא וסבתא שלי חלו כל אחד בקדחת. את סבא שלקחו לחיפה לבית חולים של המיסיון, ואת סבתא שלי לירושלים לבית חולים שלא יודע של מי הוא היה. וכל אחד חשב שהשני גם כן נפטר. למזלם, סבא שלי נסע יום אחד עם הסוס והעגלה, עם התוצרת החקלאית של משק ברוזה, לירושלים. ובין המקומות שהוא חילק את הסחורה, הייתה גם המכולת שסבתא שלי עבדה שם. וככה נפגשו והתאחדו מחדש. במאה ה-19 האימפריה העות'מאנית כידוע כן מתחילה את ה... או לא מתחילה, ממשיכה את התהליך הארוך של הירידה, השקיעה, קריסה שלה עד שבמלחמת העולם הראשונה היא פוסקת להתקיים. ומעצמות אירופיות הגבירו את הנוכחות שלהם. בסוריה למשל, ולבנון אנחנו רואים את ההשפעה הצרפתית הגדולה שמתרחבת במאה ה-19, ראשית המאה ה-20. זה משתי סיבות. גם הקשר הדתי שיש לצרפתים, לכנסייה הקתולית, עם האוכלוסייה הנוצרית באזור הזה, המרונים במיוחד בלבנון, וגם האינטרסים כלכליים, אינטרסים מסחריים. הבריטים, מה שקורה להם, מתוך רצון להגן על האינטרס שלהם, לשמור את האימפריה הבריטית, מייחסים חשיבות לאזור שלנו כאזור מעבר, כאזור מעבר בדרך להודו וכל המושבות האחרות שלהם, וממש בסוף התקופה גם לזה לנפט שמגלים באזור, איפה בדיוק יהיה הגבול בין סוריה לבנון ובין נגיד ארץ ישראל, בין השטח הצרפתי ובין השטח הבריטי. ואת זה היו צריכים לקבוע אחרי המלחמה. באזור הגליל היה גבול אדמיניסטרטיבי, עותומני, נכון? אז הגבול הזה, פחות או יותר, הוכר כגבול בצפון בין ארץ ישראל, לבנון, כן, וקצת אולי מסוריה. בגולן,
בעצם הלכו גם כאן לפי העיקרון שארץ ישראל היא מה שממערב לירדן. זה היה שוב הגבול האדמיניסטרטיבי של העות'מאנים בין המחוזות של סוריה, נכון? והמחוזות בארץ ישראל. אחרי המלחמה קרה עוד דבר, קרה שכבר לא יכולים סתם להשתלט על שטחים, מפני שארצות הברית התערבה, מפני שהתנאים השתנו, נולד הרעיון החדש של המנדט. המנדט. הארצות האלה יקבלו הכרה כעצמאיות, אבל יצטרכו לעבור תקופה של הכשרה. על ידי מי? על ידי אותן המעצמות, בריטניה וצרפת. זאת אומרת, אותה גברת בשינוי אדרת, אם אפשר לומר. כמו שיש התיישבות יהודית, או ניסיונות התיישבות יהודית בגולן ובחורן בתקופה האוטומנית, אנחנו מכירים דיווחים על כמה עשרות משפחות יהודיות שחיות בגולן גם בתקופת המנדט. עכשיו, הם כמובן חיות ביישובים ערביים, אין יישוב יהודי בגולן בתקופת המנדט. הם חיים בכפר חריב, סמוך לכפר חרוב של ימינו, בכפר פיק, סמוך לאפיק, בקונטרה, במקומות נוספים. איך אנחנו יודעים את זה? אנחנו יודעים את זה בעיקר מדיווחים של אחרי 1929, אחרי מאורעות תרפ"ט. מאורעות תרפ"ט, יש לנו דיווחים על פליטים שהתגוררו עד אז ברמת הגולן בכל מיני מקומות, והגיעו לטבריה כפליטים יחד עם אנשים ממקומות אחרים. מדובר בסך הכל באנשים שלא צריכים קהילה, הם או סוחרים או בעלי מלאכה. צריכים לזכור, לא רחוק מאיתנו עוברת הרכבת החיג'אזית שמחברת אותך, אם אתה נמצא בגולן די בקלות עד דמשק ומצד שני עד חיפה. זה אנשים שסוחרים, בעלי מלאכה, עצמאים, לא דורשים קהילה, אבל זה נגמר ב-29 כי מסתבר שכבר אי אפשר לחיות ביחד. סבא שלי, נקדים עונה על צ'ולר, היה היהודי האחרון שחי בגולן. סבא נולד ברחובות, מושבה של העלייה הראשונה. הוריו היו חלוצים מרוסיה הלבנה, שיסדו ב-1890 את רחובות. בשנת 1938, סבא שימש בתור איש הביטחון של מפעלי האשלג בצפון ים המלח, בקליה. יום אחד, ב-1943, הגיעו אליו לקליה שני אנשים שהוא הכיר ואהב. אחד זה יגאל אלון, והשני זה יחיאל וייץ, שהיה אחיין של סבא, הבן של אחותו רוחמה. והם שניהם, אנשי פלמח, לקחו אותו לבן גוריון. הוא פגש את בן גוריון, ובן גוריון אמר לו נקדימן, ככה הוא קרא לו, היה לו מבטא פולני לבן גוריון. בן גוריון אמר לו נקדימן, אתה עולה לחורן. אתה הולך לשמור על האדמות שלנו בחורן. צריך להבין שב-1943 הצרפתים שלטו בסוריה. חלק מהשליטה שלהם הייתה גם לעשות קדסטר, כלומר רישום קרקעות לסוריה כולה. סבא נשלח לחורן כדי לפקח ולדאוג לכך שהצרפתים ירשמו את הקרקעות, כל הקרקעות של היהודים, של ההתיישבות היהודית בחורן, ירשמו אותה אכן על שם פיקה, החברה של הברון רוטשילד, כלומר על שם היהודים, ולא יעשו כאן איזה מסחרה ויעבירו את הקרקע לידיים אחרות. כשסבא מגיע ב-1943 במצוותו של בן גוריון אל החורן, הוא מתיישב בסחם אל ג'ולן, בבית הפקידות בסחם אל ג'ולן, והוא מתחיל קודם כל לעשות את העבודה המנהלית שלשמה הוא הגיע. יש לנו מכתבים ממנו ודיווחים שהוא שולח לאדון גוטליב בחיפה, הפקיד של פיקה בחיפה, שבהם סבא בעצם מפרט את כל האדמות של היהודים בחורן. כל כפר וכפר הוא כותב כמה אנשים חיים בכפר, כמה חלקות יש לנו, מה הם מגדלים, מי המוכתר, מי האנשים שאפשר לעבוד איתם, שמשתפים פעולה איתנו, ומי האנשים שהם עוינים ואי אפשר לעבוד איתם. למשל הוא כותב, יש ברצוני לסדר משתלה של עצי אקליפטוס, ברושים ואורנים שינטעו בכפרנו, וחלק מהם ינטע באדמות המרעה של ג'ילין. חשוב מאוד שניטע באדמות ג'ילין, ובפרט באדמות המרעה, כי נטיעת העצים תחזק את עמדתנו בכפר כלפי הוואקף אחר גמר החוזה. ובכלל, ג'ילין הוא פנינת אדמותינו, שכולו מושקה
ואדמותינו נקיות מאבנים. סביב הבית שבג'ילין יש לנטוע עצי פרי, כגון ענבים, אגוזים ותות. בעיקר, וזה העניין השני שבו הוא עסק, זה גביית המס מהכפריים. צריך להבין שגבייה של מיסים היא בעצם הכרזת בעלות. והתושבים של החורן, אנשים קשים, פרימיטיביים, אלימים לפעמים, לא הזדרזו לשלם את המיסים שלהם לפיקה. ובכתובת שלו סבא כל הזמן בעצם לוחץ ולוחץ על אנשי פיקה ואומר להם, אם לא נגבה את המיסים, בעצם נאבד את הקרקע. הצרפתים חשבו שעל ידי זה שיחלקו את סוריה לאזורים אדמיניסטרטיביים לפי הגיאוגרפיה, דמשק, חלב, או לפי האוכלוסייה, כן, מבחינה אתנית, למשל דרוזים, אלווים, נוצרים, אז יהיה להם יותר קל לשלוט. זה העיקרון הקלאסי של הפרד ומשול. הם נכשלו בזה. קודם כל הסורים לא קיבלו את זה. הקור, כן, הליבה של האומה הסורית, הערבית, המוסלמית, הם לא קיבלו את החלוקה הזאת, הם רצו את השלם, הם רצו יותר, הם רצו גם את לבנון, וגם כמובן הסורים רצו את העצמאות שלהם, כפי שהם טענו שהובטחה להם. בעצם מעבר לתפקיד הרשמי שלו, התפקיד הלא רשמי שלו היה כקצין ביטחון וכאיש הגנה, היה לשמש איש קשר בין המחלקה הערבית של הפלמ"ח שפעלה בסוריה לבין המוסדות בארץ. מדי כמה זמן בלילה סבא היה רוכב על הסוסה שלו ויורד כאן בשביל הזה, אפשר לראות אותו בעצם, נפתחנו בגולן, הוא יורד מטה בשביל ומגיע אל עין גב. והוא נפגש בעין גב עם טדי קולק, שהיה המוכתר של עין גב וכמובן בעצמו איש הגנה, מעביר לו ידיעות שהיו חשובות להגנה, מקבל ממנו הוראות בשביל המחלקה הערבית של הפלמ"ח, וכסף אם צריך, או מידע, והיתרון העצום שהם ידעו והכירו ערבית, ידעו לדבר עם המקומיים, ידעו להתהלך מצד אחד עם השייחים וראשי החמולות, ומצד שני עם הפלאחים הפשוטים, כי הם בעצמם היו פלאחים, היו איכרים מרחובות. היתרון העצום הזה בעצם שימש אותו כאן בחורן בכל שלוש השנים שבהם הוא ישב כאן, יהודי יחידי. אחד האנשים המעניינים ביותר והצבעוניים ביותר שסבא התחבר איתם כאן בחורן הוא רזק עבד אל קאדר. הוא בעצם הנין של האמיר הגדול של אלג'יריה, האמיר שעשה את המרד הגדול במאה ה-19 בצרפתים. הוא היה בעל חינוך צרפתי, הוא למד בצרפת, התחנך בצרפת. בשלב מסוים השלטון הצרפתי הביא אותו הנה אל החורן תוך הבטחה שימליכו אותו למלך סוריה. עד שהצרפתים ימלכו את הבטחתם, הוא ישב כאן בחורן, התיידד עם סבא, ובעצם התחיל לעבוד עם מה שנקרא מחלקה ערבית של הפלמ"ח, מה שהפך אחר כך בעצם למוסד. נקדים אלטשולר ישב בחורן מ-1943 עד 1946. ב-1946 הצרפתים עוזבים את סוריה. כמובן הם לא ממליכים את אל-קאדר להיות מלך סוריה. וזה היה הרגע שבו בן גוריון, ששלח את נקדימון אל החורן, מצווה עליו לעזוב את הכל ולחזור. וסבא תמיד היה מספר בכאב לב איך הוא נסע לתל אביב, אל בן גוריון, הגיע אליו הביתה, בן גוריון שכב על הספה ונח, וסבא נכנס והתחיל לדבר איתו על החורן, והתחיל לדבר איתו על כך שאסור לעזוב את החורן, ואפשר להגן על החורן, ואפשר לשמור את החורן גם במלחמה שתהיה, אנחנו נצליח, ועד כמה החורן חשוב, ובן גוריון פשוט סובב לו את הישבן, סובב לו את הגב, עם הפנים לקיר ונרדם. זאת הייתה דרכו להגיד לנקדימון, אני לא מתכוון להילחם על החורן.
הגולן, אחר כך שסוריה קיבלה עצמאות, אז היה בסוריה, וכך המשיך עד מלחמת ששת הימים.